שלום כולם, כאן יהיה פיילר, כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-26 לבין ה-3 לאוקטובר 2020. השנה הזאת נגמרת בצעדי ענק, ואני לא מצטער שהכל עובר כל כך מהר. איזו שנה, ימלא. השבוע הבא הוא שבוע מפוצץ אנרגיות לחוץ. מצד אחד המון צורך להתקדם, להפסיק עם התקיעות, יש תסכול. מצד שני דברים עדיין תקועים וצריך להתאזר מאוד בסבלנות. דווקא הדרך שבה אנחנו חושבים, מדברים, מתקשרים עם הסביבה מאוד משנה עכשיו. יש לנו ירח מלא בצמוד לחירון במרובה ליופיטר, פלוטו ושבתאי במזל תלה, שמבטיח שהזמן הזה יהיה מפוצץ באנרגיות מכל הסוגים, גם הטובות, גם הטובות פחות, גם היצירתיות, גם היוזמתיות, גם העצבניות, גם החרמניות, רחמנא ליצלן, וגם באופן כללי תחושה של מיידיות, שצריך לזוז קדימה ושהגלגלים תקועים. שם יכול להיוולד התסכול כפי שאמרתי, ושם אנחנו צריכות לשים לב וצריכים לשים לב. עמידה בוגרת, אחראית, עם אורך רוח לאורך השבוע תגרום לנו להסתכל אחורה בסיומו ולטפוח על גבינו בחיוך קל מתחת לספמפם, מי שמחזיקה כמובן. ומי שלא, לא כולן באמת ראויות לספם. ספם זה מחייב. וגם לא כולנו ראויים לספם. אך לא נדון בספמים הפעם. אם כי בכוכבים. אז בואו נתחיל ככה עם הימים, יום שבת ה-26, הירח צמוד לשבתאי, מרובה למאדים, מרובה לחירון. לא זמן כל כך נעים, לא זמן כל כך נוח, זמן שיכולים לפגוע או להתנהל מתוך הפגיעות שלנו, או להיות מאוד רגישים. יום, אבל יש איזשהו שקט באוויר. אני חייבת לציין שיש איזשהו שקט באוויר. יום ראשון ה-27, הרבה פחות שקט, הרבה יותר אקשן. מרקורי כוכב התקשורת עובר למזל הקרב. שוב, זמן של חשיפות, זמן של הבנת האמת, זמן של קונספירציות, זמן של מניפולציות מאחורי הקלעים, ושל דיונים הרבה יותר אינטנסיביים, תקשורת הרבה יותר אינטנסיבית, התארות הרבה יותר סימביוטית בחברה שמסביבנו. וכמובן שאלה הרצונות או הצרכים, אבל הם לאו דווקא מה שהסביבה מספקת. איך מתחברים יותר עם הסביבה שלנו כשאנחנו בסגר בבית? אז כמובן יש גם את המובן של להתחבר לעצמנו, לחפור יותר עמוק בעצמנו, להבין את עצמנו יותר טוב בזמן הזה, לעשות חשבון נפש. יום שני ה-28 לחודש הוא החל מהבוקר המאוחר כבר יום עם הרבה אנרגיה ותקשורת, והתקשורת הזאת מתגבר, התקשורת, האנרגיה הזאת הולכת ומתגברת לקראת הירח המלא שיהיה רק ביום שישי, אבל כבר אנחנו נרגיש אותה מאוד חזק ביום שלישי, כאשר ונוס תעמוד במשולש ל מאדים. כל מערכות היחסים שלנו, האנרגיה הכללית שלנו יכולה להיות יותר כלילה, מערכות היחסים שלנו יותר זורמות, יותר חיות, יש יותר יכולת לספק את עצמנו ולהניע את עצמנו כדי לקבל את הסיפוק הזה בחיים. סך הכל אנרגיה טובה, גם שבתיים מתחיל לנוע קדימה בשעה טובה, ובאיזשהו מקום אנחנו נוכל לחוות תהליכים של התבגרות ולקיחת אחריות בצורה יותר קלה ואופיינית מעתה ואילך. הוא כן יום רגיש, יום של 29 לחודש, כי השמש היא מול חירון, ולכן
שימו לב, חירון הוא הפצוע המרפא, המקום שבו אנחנו פצועים, אנחנו יכולים גם להירפא ממנו, לרפא דרכו או לרפא אחרים דרכו, ולכן לגעת בכאב ביום הזה זה דבר חשוב, אך לעשות שם עבודה בכפפות של משי, באהבה, בחרדת קודש, לא בכעסים ולא בהלקאה עצמית. יום רביעי ה-30 לחודש, התסכול יכול להגיע לסיאו עם המרובה בין מאדים לבין שבתאי בשמיים. זה יום שהוא לא רע מכל מיני בחינות. אני לא הייתי יושב בבית בחושך ביום הזה, אני כן הייתי מקדם את דברים ברמה יותר גדולה, אסטרטגית, הפילוסופית אולי אפילו, טווח ארוך, לעבוד טווח ארוך ביום שלישי, סליחה ביום רביעי, ועל יום חמישי אין לי שום דבר מה להגיד, חוץ מזה שהוא מוביל אותנו ליום שישי, שהוא ירח מלא בתלה, 9 מעלות תלה, שימו לב איזה כוכבים נמצאות אצלכם או אצלכם במפה, על 9 מעלות תלה, 9 מעלות מאזניים, 9 מעלות גדי או 9 מעלות סרטן, אם יש לכם שם משהו קרוב, זה ירח שישפיע עליכם יותר, אנרגיות יהיו בסיאם, צריך לשים לב לא להיות עצבניים או אימפולסיביים מדי, אבל עם זאת, תנו לעצמכם ליהנות, תנו לעצמכם לחיות. החיפזון פה הוא קצת מסוכן, ולכן שימו לב לא להיות לא אחראיים או אחראיות. כיוון שאנחנו גם במרובה של הירח הזה ליופיטר, לפלוטו, אפילו לשבתאי, כן, שלושתם צמודים, זה נותן לו אופי הרבה יותר טרנספורמטיבי, דרמטי, אקסטרימי, גדול, בלתי נשלט, ואולי עם איזשהו צורך לשליטה רגשית, פגרות רגשית, שהיא דווקא חשובה בזמן הזה. וכן, אני יודעת שכולנו בדיכאון מהמצב, ואני יודעת שכולנו בדיכאון מהמערכת השלטונית שלנו ומהמצב הכספי שלנו, עדיין זה הזמן להסתכל על הדברים הכי חשובים, לחזור לבייסיקס, להבין איפה שגינו כשרצנו לסולם הזה כל כך גבוה למעלה, וכמה לא הערכנו נכון דבר כמו ישיבה בחוץ ומסעדה, או ללכת ברחוב כשיש אנשים בלי מסכות. מי ששמע את הווידאוים שלי בשנים הקודמות ידע ששנת 2020 הולכת להיות מאוד טרנספורמטיבית, שהעולם עומד להשתנות. וזה לא אישי חוכמה אישית שלי, זה אסטרולוגים אומרים כבר לפחות 10 שנים. ואנחנו עוד לא בסופה, ושנה הבאה ממשיכה את אותו תהליך. אז אין לנו מה לשבת ולבכות על מה שהיה ואיננו עוד. אנחנו צריכות ללמוד איך לטפח את הגן כרגע, עם מה שיש, כמו שזה, בכחות של הדברים. כחות מהמילה, מהמושג סונס. הם ככה, זו הכחות שלהם. ומתוך ההכרה במה שהם, אנחנו מסוגלות לטפח ולגנן את הגינה שיש לנו ולהפוך אותה לבוסטן. אבל אם אנחנו נרצה את הגן עדן ולא נכיר במציאות, התוצאה תהיה ארץ חרבה, מדבר, שיממון. ונוס גם עוברת למזל הקרב באותו יום, השני לחודש. כל מערכות היחסים שלנו הופכות להיות אינטנסיביות וסימביוטיות יותר, יש יותר טרנספורמציות קשורות לכלכלה ולכסף, לשותפויות, והמיניות שלנו גוברת. יום שבת, זה יהיה פחות או יותר חודש עכשיו, כן? יום שבת השלישי לחודש, יום שצריך להיזהר בו מכעסים וכעסים עצמיים, לא להשתלח באף אחד או באף אחד, ולא להיות אובססיביים או אובססיביות מדי, דווקא טוב לאכול, לשתות, להנות, להתחבר לגוף, לחושים, לחושניות, למיניות, לאמנות, ליופי, לאסתטיקה, לעונג, במיוחד בערב שהוא מצוין לאהבה. ואם כך באמת, אני אשאיר אתכם ואומר שעדיין אנחנו ב-25% הנחה כל הקורסים שנפתחים בקרוב דרך הזום, וגם על שיעורים פרטיים וגם על ייעוצים אישיים, ותודה שאתם משתפות ומשתפים את הסרטונים האלה.
תודה שאתם מקשיבות ומקשיבים להם. תזרחו, תזרחו, תזרחו. וכל מה שצריך בשביל שיהיה פה חושך, זה שהנרות יכבו. שנחיה הרבה ונסגסג.